שלום, המשך הלימוד שלנו בברית שלום, פרק שישי, העוסק בדיני פריה וריביה, והעוסק באהבה, וגם בכישלון של האהבה. וכאן העליתי בספר מספר הנהגות ראויות. מדוע קראתי להם הנהגות ראויות? בגלל שהן לא מופיעות כחיוב מוחלט אצל בני נוח, אלא כפי שראינו בהרבה מאוד מקרים, זו המלצה. אצל בני ישראל זה חיוב, אצל בני נוח זו המלצה, וההמלצות האלה באמת כדאיות מאוד. ההלכה הראשונה, יש להימנע משהייה משותפת עם אשת חברו במקום סגור בשעה שאין אנשים אחרים עשויים להיכנס אליו. טוב, זאת הלכה שיש לה הרבה השלכות, למשל לגבי רופאים. רופא צריך לטפל באישה. האישה הזאת היא אישה נשואה, איננה אשתו, והוא צריך לסגור את הדלת כדי שלא יפריעו. אבל צריך שתהיה אפשרות עקרונית שהמזכירה תוכל להיכנס, שיהיה חלון פתוח, מקום קצת גבוה, אבל שלא ירגישו שני האנשים האלה, אותו איש ואותה אישה, שהם מוגנים לחלוטין ממבט של אחרים, ואז יוכלו להגיע לידי עבירה. כמו כן גם לגבי צניעות הלבוש. יש הנחיות מאוד מעניינות, זה קצת משתנה מתרבות לתרבות, אבל ראוי לבני אדם לשמור על איזושהי צניעות הלבוש שמונעת את התלהטות היצרים ושיעבוד האדם למראהו החיצוני. צניעות הלבוש השומר על כבוד האדם, ובפרט לנשים, ובמיוחד לנשואות, הינה מידה מעולה בנפש. משום כך, גם ראוי להישמר מלבישת בגדים המיוחדים לבני המין השני. כן, התורה אומרת לא תלבש אישה כלי גבר, ולא ילבש גבר סמלת אישה, כלומר שתהיה הבחנה מקובלת על פי נורמות בין הלבוש של שני המינים.